הלחץ הבינלאומי שמופעל על הממשלה הרופסת שלנו לנקוט במהלכים הומניטריים לאלה המסכנים היושבים בעזה. מאות רבות של מסעיות ציוד, אוכל, דלק ומים מוזרמים ללא כל ביקורת לאן הסחורה מגיעה, ולנו אין יכולת לקבל פיסת מידע על 132 החטופים שלנו. האם זה לא הומניטרי? יש בי משהו שלא רוצה להרבב את העיר היפהפייה הזו בתוך הכאוס והפחד שעובר עליי. לאבא שלי קוראים קיט. הוא אדם שכל כך אוהב אנשים. אני חושבת שהוא אחד האנשים עם הכי הרבה חמלה שפגשתי בחיי. הוא לעולם לא ישפוט. הוא לעולם לא יכליל. תמיד תהיה לו את הזווית ראייה שרואה את השונה ואת האחר ומקבלת אותו למרות שזה לא נוח ולמרות שזה מכאיב ולמרות שזה מבלבל. נולדתי וגדלתי בקיבוץ דן, מפונה מהצפון, יולדת טריה שבעלה במילואים מהשביעי באוקטובר. אני מניפה את דגלן של הנשים והאימהות המפונות מצפון ומדרום, שעקורות מביתן כבר קרוב לשמונה חודשים, שסגורות יחד עם ילדיהן בחדרי בתי המלון, חולקות מיטה לא שלהן עם הבעל כשהוא מגיע מהמילואים ועם הילדים, שמתגעגעות הביתה ובוכות בשקט במקלחת, שאין להן תשובות לילדים ששואלים מתי חוזרים הביתה. אני אבידן פרידמן, רב, מחנך ואקטיביסט, מניף את דגל המחויבות למאבק אזרחי ויהודי למען החטופות והחטופים ולמען ישראל יהודית ודמוקרטית.